הכנה לשינה. הרבש, מאמר 23, 1989. מהו אם בלעו את המרור לא יצא בעבודה? 1989. צריך להתגבר ולהאמין למעלה מהדעת, אף על פי שהדעת שלו מחייב, לאחר שהוא התפלל הרבה פעמים ועדיין לא קיבל מלמעלה שום דבר. אם כן, איך הוא יכול ללכת עוד הפעם להתפלל? גם על זה צריכים התגברות, היינו לתת יגיעה למעלה מהדעת, ולהתפלל שהשם יעזור, שיוכל להתגבר על הדעת שלו, וכן להתפלל.